נתחיל בשאלות, שדרך השאלות נוכל, דרך התשובות שלכם נוכל לדעת מה דעתכם בנושא הזה. תוך דגש, שימת דגש על גיוס חרדים לצה"ל. האם בעיניכם החברה הישראלית מדגישה את המפריד על פני המאחד? האם בינינו, בשיח בתוך החברה בישראל, מדברים יותר על מה שאנחנו שונים זה מזה, על מה שמפריד בינינו, או מדברים יותר על מה שמאחד ומחבר בינינו? הרי כולנו התכנסנו יחד, כי יש לנו בארץ הזאת משהו מאחד. תשובה לשאלה אחת. אני חושב שבעיקר בחברה הישראלית מדברים על מה שבעיקר מאחד אותנו ולמה שמפריד בינינו. כי אנחנו בעצם צריכים שכל המדינה שלנו תהיה מאוחדת, בלי פילוגים ובלי דברים, ואני כן חושב שמדברים על זה יותר בחברה הישראלית. כיום כמדינת ישראל אנחנו רואים שיש לנו טריגר במדינה, כמו נגיד למשל בזמן שלנו במצב מלחמה, אנחנו רואים שיש לנו מלא הפגנות, לא משנה איזה דברים מסוימים, אבל זה הטריגר שלנו כמדינת ישראל. תשובה אחת, אני חושב שמדינת ישראל כן מדברת על המפריד יותר מאשר על המאחד, אבל לא מהסיבה של להפריד בינינו, מהסיבה של להבין מה הולך בינינו, איך אותו פעולה, שעכשיו כמו שאנחנו מדברים עליה, הפעולה של החרדים, אז המדינה כן מדברת על זה מבחינה של להבין, לא מבחינה של להפריד. שאלה שנייה, האם לדעתכם ניתן לגשר על השסעים בחברה הישראלית? יש שסעים בחברה הישראלית, יש הבדלים, יש פערים. לא בורחים מזה, זה גם לא דבר נורא, מותר להתווכח. רק שהפערים האלה יוצרים תהום בינינו. האם ניתן לגשר על פני התהום הזו? לבנות איזה משהו שייצור איזה חיבור בינינו למרות הבדלי הדעות? שאלה 2. אני חושב שבהחלט ניתן לגשר על כל השסעים שיש בינינו, בין אם זה השסעים שיש בינינו בין אחד לשני, ובין אם זה אנשים שמתווכחים, וזה בסדר להתווכח. אבל לא ליצור איזשהו תהום שאנחנו בעצם לא נוכל לצאת ממנו, כי אנחנו בעצם בסופו של דבר כולנו מדינה אחת וכולנו צריכים להיות אחד שם בשביל השני, וכן ניתן לגשר לשסעים האלה מבחינתי, כן. תשובה לשאלה 2. כן, בוודאי אפשר ליצור גישור בין הדברים שמפריעים. כלומר, כיום אנחנו נמצאים עכשיו בתקופת מלחמה. בתקופת מלחמה צה"ל צריך לוחמים. וכיום יש בוא נגיד ככה, את הדבר הכי גדול שבמדינת ישראל נמצאת, זה הגיוס חרדים לצה"ל. אז מה עשו צה"ל? עשו יחידה שנקראת החשמונאים, ששם אפילו חרדים בלי ניסיון יכולים להשתלב בצה"ל תוך כדי זה. תשובה 2. מדינת ישראל מנסה שהיחסים בין העם לבין העם החרדי יהיה יותר טוב, ובזה שהם יוצרים יחידה שנקראת נחלת יהודה. נחלת יהודה משפרת את המחשבה אפילו של העם וגם של החרדים, בזה שהם יכולים לסמוך עליהם יותר, וכך שהיחידה אפילו נותנת להם את כל מה שהם רוצים וגם את הלחימה עצמה, וזה שהם ילחמו בשביל המדינה. אז גם שתי הצדדים שווים. שאלה שלישית. מרים פרץ אומרת, בפאזל החברה הישראלית יש מקום לכולם, לכל קשת הצבעים, ואם תחסר פיסה אחת מהפאזל, התמונה לא תהיה שלמה. מה דעתכם על האמירה הזו? מרים פרץ צריך להכיר מי זו. זו אישה, הייתה מנהלת בית ספר המון שנים. 2 הבנים שלה נפלו בצבא. כלומר, יש לה 3 בנים, 2 מתוכם מתו, היו לוחמים קרביים, מתו, אחד בתור רב סרן, אחד בתור לוחם, ומתו בצבא. והיא הפכה להיות אישה עם השראה מאוד גדולה, כי היא דיברה הרבה על החיבור בעם ישראל. היא אומרת שהחברה בישראל זה כמו פאזל. אני שונה ממך, אתה שונה ממנו, הוא שונה ממנו. כל חלק בפאזל הוא שונה, כי זה החלק של השמיים בתמונה, וזה החלק של הים, וזה החלק של האונייה, וזה החלק של הדייג, וזה החלק... אם נוציא חתיכה אחת מהפאזל, הפאזל הזה יהיה חסר. אומרת מרים פרץ, צריך כל אחד מהפאזל. אני לא רוצה לחיות במדינה שכולם דתיים, אני רוצה לחיות עם החילונים, ועם הימניים, ועם השמאלניים, ועם מי שחושב כך ומי שחושב אחרת, ודווקא השונות בינינו יוצרת יחד תמונה אחת שלמה. מה? זה מה שהיא אומרת. מה דעתכם על האמירה שלה? תשובה 3. אני חושב שמרים פרץ לא צודקת בזה שהיא אומרת שמדינת ישראל תהיה שלמה רק אם כל מדינת ישראל תהיה ביחד. אני חושב שיש כמה חלקים במדינת ישראל שהם לא כל כך צודקים ושהם לא כל כך טובים, כמו במלחמה נגיד, אז אני חושב שהאמירה שלה לא... תשובה לשאלה 3. אני חושב שמרים פרץ צודקת במובן מסוים.
זה אומר שאני חושב שכל השמאלנים והערבים זה חלק שבעיניי הוא פחות תורם, אבל החלק של הימנים והחלק שלנו בעצם יותר תורם, יותר עוזר, וזו דעתי. שאלה 3. אני לא מסכים עם מרים פרץ שאומרת שאם תגזר פיסה אחת מן הפאזל אנחנו לא נוכל להיות, כי זה לא נכון. כי בסופו של דבר גם ימניים, שמאלנים, גם אם יש את הרבים, גם אם יש את ההפגנות, בסופו של דבר אנחנו כן יכולים לדעת להסתדר ביחד. אנחנו בארץ שלנו, אנחנו כן צריכים לדעת להסתדר. ויהיה, לא משנה, גם אם יהיה טענות על אחד על השני, כן יהיה את הגישור ביניהם, ואז כן נוכל להסתדר במדינה. שאלה רביעית, עוצמתה של השרשרת האנושית נמדדת ביחסה לחלשים ביותר. אלוף במיל' דורון אלמוג, האומנם. דורון אלמוג היה אלוף בצה"ל, אלוף פיקוד דרום. לפנינו היה מפקד אוגדת עזה בתור תת אלוף, מפקד שלי, הוא היה האוגדונר שלי. דורון אלמוג אומר דבר כזה, דורון אלמוג היה לו בן שנפטר, בן עם בעיות, היה צריך כמו אוטיזם או משהו כזה. והוא ראה שצריך המון אנרגיה למשפחות להשקיע בילדים האלה. ואז הוא הקים ליד אופקים את עלי נגב. עלי נגב, כפר שיקומי לכל מיני בעיות. בתוכו יש גם מקומות שבית חולים שולחים לשיקומים של אנשים מבוגרים שצריכים פיזיותרפיה וליווי. טוען דורון אלמוג, עוצמתה של השרשרת האנושית נמדדת ביחסה לחלשים ביותר. הוא אומר כמו שרשרת. שרשרת היא חזקה. שרשרת היא בנויה מחוליות. חוליה מחוברת לחוליה. אם אני מושך שרשרת מימין, שרשרת משמאל, איפה השרשרת עיקרה? באמצע? לא. איפה השרשרת עיקרה? השרשרת עיקרה בחוליה החלשה. היא החוליה שהכי פחות יכולה להחזיק מעמד. אומר דורון אלמוג, אנחנו עם שלם שחי במדינה המקסימה והמופלאה שלנו. אבל כדי לבדוק כמה אנחנו חזקים, צריך לבדוק את החוליות החלשות. איך אנחנו, החזקים, מתייחסים לחוליה החלשה. ובגלל זה הוא דאג מאוד לחלשים ולמסכנים. אז השאלה אומרת, האם אמנם עוצמתה של השרשרת נמדדת ביחס לחלשים, או אנחנו חזקים, חלשים מסכנים, זה מה יש. העיקר שאנחנו חזקים. 90% מאיתנו חזקים, לא אכפתי מ10%. או אכפתי, אבל לא מדי. אתה לא מודד את העוצמה שלי לפי החלשים. העוצמה שלי לפי הרוב. הרוב חזקים, מדינה חזקה. האם הולכים לפי הרוב או לפי היחס לחלשים? תשובה לשאלה 4. אני חושב שדורון אלמוג ממש צודק באמירה שלו, כי יש לנו חלק שהוא חזק ויש לנו חלק שהוא חלש. ואני חושב שאת החלק שהוא חזק, תשאיר אותו כמו שהוא חזק ואיתן, ואת החלק החלש דווקא להעצים. זה מה שאני חושב. אני חושב שזה לא מדויק, בגלל שגם החלשים יכולים להביע את התמיכה שלהם, כמו נגיד 8200 יש, נגיד יש אפילו לא 8200, שזה לא חייב את הכי רבה. אפשר חיל תקשור, שזה גם החלשים שלא החזקים פיזית יכולים, נגיד הם חזקים יותר במוח, אז הם יכולים יותר לתרום במשהו טכנולוגי, או לא רק טכנולוגי, גם ג'ובנינג, דברים כאלה, לא חייבים רק חוזק פיזי, הם יכולים גם דברים אחרים. תשובה 4. אני חושב שדורון אלמוג כן צודק בזה שהוא אומר שהשרשרת האנושית נמדדת ביחסה לחלשים, בגלל שבסופו של דבר אנחנו עם אחד ואנחנו חייבים להיות ביחד. שאלה 5. כיצד אתם מדמיינים חברה ישראלית אידיאלית? האם יכול להיות דבר כזה? עזבו מה יש במדינה. עזבו פערים, דתיים, חילוניים, שוודים, רזים, שמאלנים, ימניים, עשירים, עניים, צפון, דרום, מרכז, פריפריה. עזבו. נותנים לך עכשיו להקים מדינה. ואומרים לך, אתה בוחר איזה סוג תושבים יהיו בה. תבחר, תייצר אנשים. איך אתה יכול לייצר חברה אידיאלית? חברה הכי טובה שיכולה לחיות יחד במדינה אחת. איזה אנשים אתה יכול לרכז אותם יחד? מבלי שמות, כי זה אנשים שלא קיימים עדיין. אתה כאילו אחראי על לייצר את האנשים האלה. האם ניתן לקיים חברה כזו אידיאלית? מה זה בעצם מדינה אידיאלית? מדינה שהכי טוב לחיות בה. תחשבו מה העקרונות שהכי חשובים לאזרח שבא לגור במדינה. הוא רוצה לגור בחברה אידיאלית, בחברה המקסימלית שתיתן לו את המענה הגבוה ביותר לצרכים שלו. תשובה לשאלה 5. אני חושב שאם הייתי יכול לייצר מדינה משלי, הייתי בעצם גורם לכך שלא יהיה ויכוחים ולא יהיה פילוגים, וכל אחד באמת המדינה כאילו תחיה בהרמוניה, ושלא יהיה שום דבר, שלא יהיה ויכוחים אחד עם השני, שלא יהיה שום דבר, באמת שהכל יהיה הכי טוב שיש.
זה מה שאני חושב שהייתי עושה אם הייתי יכול לייצר מדינה משלי. לפי דעתי כן יכולה להיות חברה ישראלית אידיאלית. כלומר, אם כולם במדינה אחת אנחנו נסכים על כל מיני הסכמים, נגיד על גיוס חרדים, לא חייב גיוס חרדים, על כל מיני הסכמים שיש לנו ריבים וטענות אחד כלפי השני בחברה הישראלית, אז כן אנחנו נוכל ליצור מין גישור שיהיה לכולם. ואז ככה נוכל לחיות בארץ שלנו כחיים טובים בין השתיים. תשובה 5. אני חושב שחברה ישראלית אידיאלית היא צריכה להיות מורכבת מאנשים שפשוט אוהבים כאילו לחיות ושמחים בחיים שלהם כל הזמן ובכל רגע. והאם אני חושב שיכול להיות מדינה כזאת? לא. גם אפילו אם זה לא קשור לאויבים ולפושעים ולמדינות ערב, אני חושב שפשוט לא יכול להיות דבר כזה, מסיבה שפשוט כל אחד עובר את החיים שלו כאילו בצורה שונה, והוא יכול להיהרס בכל רגע, יכול פשוט להיבנה בכל רגע. אז אני חושב שחברה ישראלית אידיאלית לא יכולה להיות. שאלה הבאה. כיצד לדעתכם החינוך יכול להשפיע על עיצוב המציאות בחברה הישראלית? אנחנו כאן מוסד חינוכי. מגיל 3 ילד נמצא בתוך מוסד חינוכי עד גיל 18. זה השנים הכי חשובות לעיצוב האישיות שלו. האם מוסדות החינוך יכולים להשפיע על עיצוב המציאות של החברה בישראל? האם בתי הספר יכולים לגרום לשינויים? למשל יש הרבה מחלוקות, בתי הספר יכולים לגרום למאות מחלוקות? אם כן, איך עושים את זה? מה המשימה שלנו? של אנשי החינוך, של המנהלים שלכם, של המורים שלכם, של צוותי החינוך, של משרד החינוך? תשובה לשאלה 6. אני חושב שהבית ספר הוא חלק שמאוד תורם בנושא של מאות מחלוקות, כי בסופו של דבר ברגע שאתה מתחנך על מקום מסוים והדרך שאתה התחנכת עליה והדרך שהכי טובה שיש, אני חושב שהבית ספר כן יכול לגרום לך כבן אדם למעט פחות מחלוקות ופחות ויכוחים ופחות פילוגים. זה מה שאני חושב. אני חושב שכן החינוך יכולה להשפיע על החברה הישראלית. זה כמו נגיד שאנחנו כל יום הולכים לבית הספר, אם החינוך יכולה לתת לנו דרך באמת איך כדי להתנהג ביום יום, איך כדי ליצור אחדות או ליצור שוויון או ליצור דברים כאלה, אז כן זה מתחדד כל יום. זה כמו לימוד נגיד שאנחנו באים, לומדים אותו כל יום ובסוף יש לנו מבחן ואנחנו יודעים אותו טוב. אז ככה זה אמור להיות בחינוך. תשובה 5. אני חושב שחברה ישראלית אידיאלית היא צריכה להיות מורכבת מאנשים שפשוט אוהבים כאילו לחיות ושמחים בחיים שלהם כל הזמן ובכל רגע. והאם אני חושב שיכול להיות מדינה כזאת? לא. גם אפילו אם זה לא קשור לאויבים ולפושעים ולמדינות ערב, אני חושב שפשוט לא יכול להיות דבר כזה, מסיבה שפשוט כל אחד עובר את החיים שלו כאילו בצורה שונה, והוא יכול להיהרס בכל רגע, יכול פשוט להיבנה בכל רגע. אז אני חושב שחברה ישראלית אידיאלית לא יכולה להיות. ושאלה האחרונה, חברה ישראלית משותפת, חזון או חלום? ברור שהיינו רוצים שכולנו נחיה ביחד, באהבה ואחווה, שלום ורעות. זה אפשרי? או שזה רצון טוב, אולי חשוב ואידיאלי, אבל דמיוני, לא אמיתי, לא רציני. האם זה חזון או חלום? האם זה חזון שאפשר להגשים אותו, או שזה חלום שלא ניתן להגשמה? אלו כל השאלות שעליהן בעזרת השם נענה. שימו לב, בדגש על גיוס חרדים לצה"ל. תשובה לשאלה 7. אני חושב שבאמת אם היינו יכולים להיות מדינה שאין בה ויכוחים ואין בה פילוגים, זה באמת חלום. אבל אם אנחנו כן מצליחים לעשות את זה, זה כבר החזון שלנו. זה מה שאני חושב. אני חושב שזה חזון, כי בסופו של דבר אנחנו מדינה אחת שבו גם אם יש תלונות, גם אם יש ריבים במדינה שלנו, בסופו של דבר אנחנו בני אדם, אנחנו יכולים לדעת להסתדר. אם אנחנו נגיע לעמק השווה בין כולם, לא משנה על איזה טענות, על איזה דברים, אנחנו יכולים להגיע לאחדות, לשלווה במדינה שלנו. וכן זה אפשרי, אבל זה אולי קצת קשה, אולי זה לא נראה לעין עכשיו, אבל זה הגיוני. תשובה 7. אני חושב שחברה ישראלית משותפת זה חלום. עד כמה שהיינו רוצים באמת שזה לא יהיה חלום ושזה יהיה חזון, ושכולנו בסופו של דבר נחיה בשלווה במקום במדינת ישראל, כאילו בתור מקום מוגן ובטוח, זה לא יכול לקרות. והיינו רוצים שזה יקרה, אבל זה לא יקרה, כי יש כל כך הרבה סיבות, כמו נגיד מדינות ערב, עם כל הדברים שהם עושים ועם כל הדברים שהם תוקפים אותנו,
והמקרים עם עזה וכל החיילים שבסופו של דבר נפצעים, אז יש על זה הרבה דעות, וזה עדיין ממשיך עם הדעות, ואני חושב שבסופו של דבר זה חלום, עד כמה שזה קשה, זה לא משהו שיכול לקרות, אבל היינו רוצים לראות את זה קורה.